השאלה האמיתית בבחירות הקרובות היא מי יוביל את מדינת ישראל. מי יביא לכם את מיליוני החיסונים, מי יזניק את הכלכלה, מי ישמור על הביטחון, מי יביא שלום, מי יוביל את המאבק נגד בית הדין הבינלאומי, גם זה יתווסף לנו עכשיו. אנחנו, חבריי ואני בליכוד בממשלת ימין יציבה, או לפיד וחבריו בממשלת כאוס. אני אומר לכם עוד פעם, הוא כבר סגר את העסקאות עם גדעון ועם בנט לרוטציה. אגב, יכול להיות שזה לא יהיה רק ממשלה של שלושה ראשי ממשלה, יכול להיות שגם ליברמן ירצה. אז יהיה כאן ממשלת ימין יציבה בראשותי מול ממשלת ארבעה. כאוס. מי ימשיך להביא מיליוני חיסונים כדי למנוע את התחדשות הקורונה? תשאלו את עצמכם, מי ידאג לבריאות שלי, של ההורים שלי, של הילדים שלי? מי יבלום את איראן כדי שלא תהיה לה פצצה גרעינית שמאיימת על הקיום שלנו? מי ישמור על הביטחון שלנו מפני הטרור של איראן וגרורותיה בסוריה ובכל המרחב? מי יביא עוד הסכמי שלום היסטוריים ממדינות ערב? ומי יזניק את הכלכלה שלנו לשיאים חדשים? מי יעשה את כל זה? אנחנו, ממשלת ימין יציבה בהנהגתי, או לפיד בממשלת רוטציה אינסופית של כאוס ושיתוק? כולנו ראינו בסגר הראשון את ההצלחה הכבירה שלנו כשהייתה לנו ממשלת ימין יציבה. אני חושב שכולכם התרשמתם ממהירות התגובה, קבלת ההחלטות, התוצאות המיידיות. ולהבדיל, ראיתם בממשלת הרוטציה כמה קשה הייתי צריך להילחם כדי להביא את ההחלטות הנכונות כשאני נאבק בממשלה בתוך ממשלה שמנסה לטרפד כל החלטה שלי.